כמה מילים לעילוי נשמת רבי מרדכי, כי תהיה בו אזכרה ארוכה יום א' הבא. אבל קשה לחכות, כי הלב כואב, והלב דואב, והלב שואל למה הוא יכול היה לחיות 100 שנה, 200,000 שנה, 10,000 שנה. היה לו מה ללמד, והיה לנו מה ללמוד מאותו אדם נדיר בדור, גאון וקדוש. קודם כל קדוש, קודם כל מידות טובות, קודם כל יראת שמיים. אנא, קודם כל ענווה, ענווה גדולה מכולם. אמנם מעשיו של אדם רואים, גם למדנותו רואים, אבל קדושתו לא רואים. אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, זה נכון, אבל אחרי שנים על גבי שנים של היכרות איתו אי אפשר להטעות. ראו כמה מידות טובות מופלאות יש לו, רואים אם זו ענווה טבעית, אמיתית, או ענווה מזויפת. כל מידותיו הטובות שלו הגיעו לדרגה של טבעיות, לא של כובש יצרו, טבעי. מידות טובות טבעיות, יראת שמיים טבעית, ענווה טבעית. קדוש וגאון. משהו נעשה גאון. זה לא מלידה, זה מעמלה של תורה. כשאני למדתי בישיבה, הוא ישב כמה ספסלים אחורה, ואני זוכר, תדיר, תדיר, גריס, יחד עם הרב עמי, לאורך ימים טובים. כל פעם הייתי רואה. לא ראיתי את כל התלמידים, וגם הראש שלי היה במקום אחר. אבל אותם אי אפשר היה לראות. כל פעם הלכתי לאיזשהו מקום, ישבו ולמדו. עמלה של תורה. אבל הוא עלה למרומים, ובכל זאת רוחו לא עלתה למרומים. שנים שנים אחרי היום הזה רוחו תמשיך לנשוב, ואנשים יגידו דברים, יגידו סברות ולימודים, ולא ידעו שזה בא ממנו. אולי זה בא מרבותיהם שבעצמם היו תלמידיו. קל וחומר מידות טובות שזורחות באומה אצל גדולי עולם, קטני עולם, אנשים פשוטים. במידות הטובות האלה מתנגנות על שפתותיהם, והם לא יודעים. והם לא יודעים מאיפה זה בא.
וזה בא ממנו. צדיקים חיים, רוח רוחם חיה בקרבם. תהיה נפשו צורה בחיים עם כל הצדיקים. ומעניין לעניין באותו עניין, איך אדם מגיע לידי שמחה בחלקו בקניינים הרוחניים. עולם התורה מלא בתלמידי חכמים ובלמדנים, ופעמים שאדם בתחילת דרכו וליבו נופל בקרבו. אכן, זה נכון. כמו שאדם צריך להיות שמח בחלקו ובעניינים גשמיים, הוא צריך להיות שמח בחלקו בעניינים הרוחניים. כבואר בפרק קניין תורה, 48 דברים, ויין פירושו של רבין הרב ציודה שם. הפתרון לשאלה הזאת הוא ארבע מילים. לא עליך המלאכה לגמור. כבואר במאמר של הרב קוק בספר אורות הראייה, במאמר שכחתי את השם, פותח בזה, לא עליך המלאכה לגמור. ההדרכה הזאת היא הייתה נר לפני רבים רבים שטיפסו למעלות גבוהות, מאמר שלום בשם. והיא גם, אני משתדל, הוא אומר, שתהיה נר לרגל. אם מי שישקיף על מרחב המלאכה האינסופית, בוודאי ישקע בוגמת נפש לעומת דלות תחומתו. אבל לא עליך המלאכה לגמור. אבל מצד שני, אין אתה בן חורין לבטל ממנה. תעשה מה שאתה יכול. איך אמרו בעלי המוסר, הקדוש ברוך הוא לא סופר דפים, הקדוש ברוך הוא סופר שעות, הקדוש ברוך הוא לא סופר הישגים, הקדוש ברוך הוא סופר מאמצים. ברכות י' ז', לא עליך, אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. גם נפסק בשולחן ערוך, אור החיים, פרק ב' או א' או ג', לגבי תחינות וכו'. אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. הכוונה הוא עושה כמיטב יכולתו. אני מלאכתי בעיר, בישיבת קרב יבנה, והוא מלאכתו בשדה. אני קם לי מלאכתי, הוא קם לי מלאכתו, אני רץ, הוא רץ וזה. שמה תאמר, אני מרבה והוא ממעיט. תלמוד לומר, אחד המרבה, אחד הממעיט. קורבן עולה ויורד. עשיר, דל, יונה, דלי דלות, חופן קמח. אבל, ועל כולם כתוב, ריח ניחוח לשם. יכול להיות שהדל, הקדוש ברוך הוא מעריך
לא יוכר לפניו שהוא המבנה דל. כי העשיר הזה, יש לו בקר 2,000 פרות. וגם הבינוני, יש לו הרבה כסף. אבל העני הזה, יש לו בבית רק חופן קמח. עכשיו, הוא לא יאכל ארוחת ערב. זה גדול, כמו שסיפרתי. לפני הרבה שנים, התפזרנו בכל היישובים לאסוף כסף לישיבה, שנכנסה בחובות גדולים. אמר לי המנכ״ל, את רוצה לדעת מה התרומה הכי גדולה שקיבלתי? נפקתי בדלת, אישה, מה אתה רוצה? אוסף כסף לישיבה. אין לי כסף. אני אלמנה, יש לי ילדים, בקושי מתפרנסת. אין לנו אוכל בבית. פתחה את המקרר, ריק, רק תפוח. היא אמרה, זה כל מה שיש לנו, תפוח. ואני נותנת לך את התפוח הזה. הוא אמר, זאת התרומה הכי גדולה שקיבלתי. אדם עושה כפי מה המצב. אדם עושה כמיטב יכולתו. ולכן, הוא לא צריך ליפול ברוחו, לא בתחילת דרכו, ולא בהמשך דרכו. כמובן, זה לא מודרני. מודרני זה הישגיות. אמר לי, ביישוב, כמו שאני גר, רכז התרבות, ליל, או שנה רבה, או שבועות, אתה תיתן שיעור לבנים, אני לבנות. בסדר. על מה אתה נותן שיעור? אמרתי לו, על הישגיות. זה מה שאתה מלמד, ליל שבועות, הישגיות? לא. הישגיות ביראת שמיים. אז גם אני אדבר על זה. הישגיות ביראת שמיים. כי בזה יש לאדם בחירה חופשית. בכישרונות אינטלקטואליים, זה לא תלוי בו. אף על פי שהיו שני תלמידי חכמים, שני תלמידים, שקראו להם שני הטיפשים. ובסוף נעשו גאוני ישראל, רבי עקיבא ורבי לא זוכר, רבי אליעזר אולי. אז גם מי שטיפש יכול להפר תלמיד חכם גדול. אבל הוא לא יכול לחשוב על זה כל הזמן, כל הזמן. הוא לומד, כי הוא לומד. קנה לקדוש ברוך הוא, אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. מעניין לעניין באותו עניין. האם יש חשיבות ללכת לשיעורים של הרב טאו? הרי זה על חשבון סדר צהריים. כי לוקח זמן להגיע ללכת, לוקח זמן לחזור, פעמים לוקח זמן לחכות. ביטול תורה. ומעשה, בחבר רב אחד גדול, שלמד בישיבה במבשרת ירושלים, והתלמידים היו הולכים לשיעור של הרב צעודה. נוסעים, מחכים שהשיעור יתחיל. כי אם הרב צעודה היה עם מישהו, הוא עם המישהו. לא אכפת לו. הרב, שר הפנים מחכה בחוץ. שחכה בחוץ, לא בפנים, מחכה בחוץ. ולחזור. אמר לראש מכון, ראש ישיבה,
הרב משהו כהן, נכון? הרב אורי כהן. הוא לא נוסע. אמר לו הרב אורי כהן, ואתה לומד מסילת ישרים? מי שסיפר את זה, זה הרב אביחונסקי. אתה לומד מסילת ישרים? כן? זה לא ביטול תורה? לא. אז לך לשיעור של מסילת ישרים החי. אז הרב צביטאו הוא מסילת ישרים החי. הוא תלמוד בבלי החי. הוא, לא יודע מה, שולחן ערוך החי. הוא הרב קוק החי. רואים. זה לא שהוא קורא מה שכתוב ברב קוק. מדי הוא קורא? אבל הוא שופע. שפע עצום. זה לא כתוב בפנים מה שהוא אומר. אבל אתה מקשיב, מסתכל. זה בפנים. רק לא שמנו להם. הוא מעשה, ברב אליעזר בן הרקנוס, סוכה כבב בערך. שאלו אותו שאלה, הוא ענה. הוא אמר, הכשלתם אותי. אני מעולם... שאלו אותו שאלה. הוא אמר שהוא לא יכול לענות, כי מעולם לא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי. והכשלתם אותי, כי המשפט הזה, מעולם לא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי. לא שמעתי מפי רבי. אבל כתוב פי חיד רב אליעזר, שרבו רבי יוחנן בן זכאי, באיזה אירוע, חיבד אותו לדבר. אמר מי אני מעני לחץ. אמר דברים שלא שמעתם אוזן ממות יושב עינון. סתירה. לא, אומר הרב קוק במאמרי הראייה, בהספד על אבני נזר. אז לא מסוך עוד שוב. אם היה כתוב, שהוא אמר דברים שלא נאמרו ממות יושע בן נון, זה לא יכול להיות. לא, נאמרו. לא שמעתם אוזן. האוזן לא שמעה מה שנאמר. לא, שמע את המילים. לא שמע את הבפנים. מה שיש בזה, את ההשלכות, את הכוח החי. לכל הדורות. והרב נזר, הכל מלא חידושים מופלאים, אבל הכל ישן. הכל ישן, הכל בפנים. אחרי שהוא אומר לך, נכון, נכון, זה בפנים. אז הרב צביטאו, הוא זורם. וזה לא כתוב בספר, הוא תמיד מקפיד. תסתכלו בספר. תסתכלו לבדוק אם מה שאני אומר זה בפנים. זה בפנים. אבל הוא אומר, הוא שופע חידושים מופלאים. לכן, זה לא ביטול תורה ללכת, זה תורה. תלמד בדרך הלוך, תלמד בדרך הזור, תלמד עד שהשיעור מתחיל, תלמד. אבל בישיבה אני לומד יותר במסירות ובעמקות. יש גם דברים שצריך פחות מסירות ועמקות. תגמור כל התנ"ך, כל ספרי המוסר, כל השולחן ערוך, כל המשנה ברורה. כשתגמור הכל, נדון הלאה מה. חייבים ללמוד כל זה, אבל אדם לא יכול ללמוד. שהוא מוטרד, אז ילמד, הדברים האלה, ילמד גמרא בבקיאות. אמר הגאון מווילנה, כל אחד צריך לדעת מסכת בעל פה, ואז, כשיש לו חור, זמן, וזה, חוזר למסכת. אחרי זמן מה, אמר אחד מתלמידיו, למדתי מסכת סוכה, אני יודע בעל פה. אתה יודע בעל פה. כמה פעמים כתוב קשיה? כמה פעמים כתוב, אמר אביי? לא יודע. זה נקרא שאתה יודע בעל פה.
הלוואי נזכה לעשירית, למאית מזה. לכן, זה לא נקרא על חשבון סדר הצהריים. להפך. כל סדר אחרי הצהריים, ואחרי בוקר ולילה, כל החיים, זה כדי שנוכל להבין מה הוא אומר. זהו. דיברנו על הרב מרדכי. דיברנו על התלמידים של הרב מרדכי. דיברנו על הרבו של הרב מרדכי. תהיה נפשו צורה בצורה חיים.